איזה טלסקופ יפה. זה חדש? לא, הוא ישן מאוד. שיפצתי אותו עם סבא שלי. באמת? זה נשמע מעניין. מתי התחלתם לשפץ? התחלנו לפני חודשיים. זה לקח הרבה זמן. אני רואה שהוא ממש מבריק. היה קשה לשפץ אותו? כן, היינו צריכים לנקות ולתקן את כל החלקים. סבא שלי ידע הרבה על טלסקופים ישנים. מה גיל הטלסקופ? בן כמה הוא בערך? הטלסקופ בן 50 שנה. קיבלנו אותו מדוד שלי. איזה יופי! השתמשתם בו כבר כדי להסתכל בשמיים? כן, לפני שבוע ראינו את הירח יחד. איך היה לראות את הירח? ראית משהו מעניין? ראינו מכתשים קטנים על פני הירח. זה היה מדהים. תמיד חלמתי לראות את הכוכבים מקרוב. אפשר לראות טבעות של שבתאי עם טלסקופ טוב. באמת? לא ידעתי שאפשר לראות אותן מפה. כן, בארץ יש לילות עם שמיים מאוד ברורים. סבא שלך עזר לך להבין איך הכל עובד? בהחלט. הוא סיפר לי סיפורים על כוכבים מלפני שנים. מה הסיפור שהוא הכי אוהב לספר? הוא תמיד מספר על הלילה שבו ראה שביט. אני שומעת ששביטים מופיעים כל כמה שנים. נכון, ואנשים מחכים להם עם טלסקופים גדולים. סבא שלך גר קרוב אליך? אתם נפגשים הרבה? הוא גר בחיפה, ואני מבקר אותו בסופי שבוע. איזה כיף שיש לכם תחביב משותף. נכון, אני לומד המון מסבא שלי. אתה חושב לקנות בעתיד טלסקופ חדש? אולי, אבל יש משהו מרגש בטלסקופ הזה. כן, הוא יפה, ויש לו סיפור מיוחד. את רוצה פעם לנסות להסתכל בכוכבים ביחד? בשמחה, אני מאוד אשמח לראות את הכוכבים. מעולה. בפעם הבאה תבואי אליי בערב בהיר. אחכה לזה בקוצר רוח. תודה שהזמנת אותי. שלום יעל! את נראית ממש טוב, לא ראיתי אותך שנים. שלום דניאל, באמת עבר הרבה זמן. איך אתה? אני בסדר, עובד הרבה. ומה איתך? אני עובדת בבית חולים. עברתי לתל אביב. באמת? למה עברת לעיר הגדולה? רציתי להיות קרובה לעבודה ולחברים. גם אני חשבתי לעבור יום אחד לתל אביב. אתה עדיין גר בחיפה, נכון? כן, אני אוהב את הים של חיפה. גם אני מתגעגעת לים. תל אביב יותר רועשת. יש לך משפחה בתל אביב? לא, אני גרה לבד עכשיו. המשפחה שלי בירושלים. את מבקרת אותם הרבה? כן, בדרך כלל בשבתות. לפעמים מביאים חלה חמה מהמאפייה. מתגעגעים לאוכל של הבית, נכון? כן, אין כמו אוכל של אמא. יש לך ילדים? לא, עוד לא. אתה?
יש לי 2. רוני, בן 6, ומיכל, בת 3. איזה יופי. איך זה להיות אבא? זה מתיש, אבל גם מאוד שמח. אני מתארת לעצמי. יש לך תמונה שלהם? כן, תראי, הנה, בתמונה פה בטלפון. איזה חמודים. דומים לך. תודה. ומה את עושה בזמנך הפנוי? אני לומדת ספרדית, ורוקדת סלסה לפעמים. מעניין. למה בחרת ספרדית? תמיד רציתי לטייל בספרד. אולי בשנה הבאה. יש לך תוכניות לקיץ הזה? כן, אני נוסעת לטבריה עם חברות. נשמע מעולה. זוכרת שטיינו יחד בכנרת? איך אפשר לשכוח? היינו צוחקים עד הבוקר. איזה ימים יפים. צריך לחזור על זה מתישהו. שלום, דניאל. אני רוצה לקנות גריל בפעם הראשונה. אבל אני לא יודעת איזה גריל לבחור. תוכל לעזור לי? ברור. יש כאן הרבה סוגים, אבל אפשר לחלק ל2. גריל פחמים וגריל גז. לאיזה סגנון את נמשכת? אני חושבת על פחמים, כי זה יותר מסורתי, נכון? כן, בפחמים הטעם מעושן יותר. הרבה אוהבים את זה. וזה קשה יותר לנקות או לתחזק? כן, זה דורש יותר ניקוי, אבל יש לזה קסם מיוחד. ומה עם גריל גז? מה היתרונות? גז קל מאוד להדליק ולנקות, וגם יש שליטה על החום. זה נשמע יעיל? מה יותר בטוח לילדים? גריל גז נחשב בטוח יותר, במיוחד אם יש ילדים. יש הרבה אביזרים כאן. מה אני באמת צריכה? מלקחיים, מברשת לניקוי ורשת לגריל. זה הכי בסיסי. אני רואה גם טרמומטר לגריל. האם זה שימושי? בהחלט. זה עוזר לדעת מתי הבשר מוכן בדיוק. ואיך אני מחממת את הפחמים? יש מדליק פחמים, כמו צילינדר מתכת. מאוד עוזר. ואם בוחרים בגז, איך מחברים את המכל? החיבור קל, ויש הרבה הסברים על זה ביוטיוב. שמעת פעם על מנגל ישראלי ביום העצמאות? כן, זה מסורת. כמעט כל משפחה עושה מנגל אז. איזה סוגים של בשרים כדאי לקנות למנגל ראשון? אני ממליץ על קבב, פרגיות ונקניקיות. כולם אוהבים. ולא צריך רשת כפולה או משהו כזה. נכון. רשת כפולה עוזרת להפוך את הבשר בקלות. איך יודעים מתי הזמן הכי טוב להתחיל לצלות? בפחמים מחכים שאין להבות. רק גחלים לוהטות. ואיך מנקים את הגריל אחר כך? מברשת חוטים ומים חמים, ככה קל להסיר את השומן. יש לי גינה קטנה. לגריל גז צריך הרבה מקום? יש גרילים קטנים, בדיוק מתאימים למרפסת או גינה. ומה עם בטיחות? איפה למקם את הגריל?
תמיד על משטח יציב, רחוק מצמחים ודליקים. זה עזר לי מאוד, דניאל. תודה רבה על כל ההסברים. בשמחה, אנה. כשתרצי, נוכל לעשות מנגל יחד. שלום, נעים להכיר. אני דני, אבא של יואב. נעים מאוד, אני תמר, אמא של נועה. איזה יופי. הילדים שלנו בבריכה כבר 20 דקות. כן, הם מאוד אוהבים שיעורי שחייה. זה כל כך חשוב. בהחלט. בארץ שלנו כולם לומדים לשחות מגיל קטן. נועה התחילה ללמוד בגיל 5. היא אוהבת את המים. יואב קצת פחד בהתחלה, אבל עכשיו הוא משתפר. יש להם מורה טובה. שמעת על המאמנת ליאת? כן, יואב מספר שהיא מאוד סבלנית. נכון. זה חשוב עם ילדים. זה עוזר להם להרגיש בטוח. אתם גרים כאן בתל אביב? כן, אנחנו גרים בשכונת בבלי. ואתם? אנחנו בעיר גבעתיים. זה ממש קרוב. אז יוצא לכם לבוא הרבה לבריכה הזו? פעם בשבוע, בשיעור של יואב. נועה גם לומדת פסנתר. אחרי בית ספר? וואו, כל הכבוד. איך היא מספיקה הכל? זה לא פשוט, אבל זה עושה לה טוב. יואב אוהב כדורגל. ביום שישי הוא משחק עם חברים. אנחנו מנסים לאזן בין הלימודים לפעילויות. נכון, זה חשוב. הילדים היום עסוקים מאוד. אתם טסים לחול בחופש הגדול? כן, אנחנו מתכננים לטוס ליוון. ואתם? אנחנו אוהבים לנסוע לכנרת. זה תמיד כיף שם. נכון. המים חמימים בקיץ, והנוף מדהים. יש לכם עוד ילדים או רק את יואב? יש לי גם בת קטנה בשם עדי. איזה מתוק. נועה בת 8 ועידן בן 5. אמרו שהשיעור ייגמר עוד 10 דקות. מעולה, אז נוכל לקחת אותם לארוחת ערב. כן, הילדים תמיד רעבים אחרי השחייה. תודה על השיחה, דני. היה נעים להכיר. גם לי, תמר. אולי ניפגש כאן שוב בשבוע הבא? בוקר טוב, נעמה. איך עבר היום הראשון שלך במשרד? בוקר טוב, דני. האמת, היה נחמד, אבל מתיש. איך הרגשת עם הבגדים שבחרת היום? שמתי חולצה לבנה ומכנס כהה, כמו שביקשו. מרגישה שזה היה בחירה טובה, מתאים למשרד. כן, כאן כולם מתלבשים די פשוט. נוח זה הכי חשוב. נכון. אגב, אהבתי שיש פינת קפה ממש קרוב לשולחן. זהו, אצלנו כל בוקר מתחילים עם קפה קטן. אפילו ראיתי שאנשים מביאים עוגיות מהבית. כן, נהוג להביא עוגיות בימי ראשון בישראל. איזה חמוד. בשעה 10 עשינו הפסקה למאפה וקפה. איך היו השעות שלך היום? לא הרגיש ארוך מדי? הגענו ב9 וזזנו רק ב4.
זה די חדש לי. בגרמניה הייתי מסיימת לפעמים כבר ב3. עקרונית, אפשר לצאת מוקדם כאן אם צריך. נחמד לדעת. תודה. איך הצוות בעינך? הצוות כאן מאוד חם ועוזר. הכרת כבר את כולם? פגשתי את רונית ואת אורי. שניהם מאוד נחמדים. כן, רונית תמיד עוזרת לכולם, עם כיבוד וענייני משרד. בהפסקת צהריים אכלנו יחד במטבחון. הבאתי לי סלט, וראיתי שיש מקרר גדול לכולם. כאן אפשר לשים אוכל אישי, ויש גם מיקרוגל. ממש נוח. אורי חימם שניצל בקופסה. שניצל. זה מאכל מאוד פופולרי כאן. לא ידעתי ששניצל כזה נפוץ גם בישראל. כן, וגם חלה בימי שישי. מסורת כיפית. נשמע נהדר. איך אתה מתארגן בבוקר כאן? אני מגיע מוקדם, שותה קפה עם הצוות, ומתחיל לאט. רעיון טוב. אני אנסה מחר להגיע 15 דקות מוקדם. הכי חשוב, אל תלחצי. כולנו היינו מתישהו חדשים. תודה, דני. אני מרגישה שיש לי עם מי לדבר פה. בשמחה, אם יש שאלה, תמיד תפני אליי. שלום, אני רואה שיש לך דגם של סירה. את אוהבת לשוט? שלום. כן, זה דגם של ספינת מפרש. אני שטה כבר שנים. וואו, זה מעניין מאוד. זה קשה ללמוד לשוט. בהתחלה קצת, אבל עם הזמן זה הופך קל. רוצה לנסות פעם? אולי? איך קוראים לך? אני נועה, ואני גרה בתל אביב. ואתה? שמי עידו, אני מיפו. לא שתתי אף פעם. לא נורא, תמיד יש פעם ראשונה. יש כאן רוחות טובות היום. באמת? הרוח מאוד משפיעה כשמשיטים? כן, הרוח היא הכל בשביל מפרשית. בלעדיה לא זזים. צריך לדעת לקרוא את הרוח כדי לכוון את המפרשים. ומה קורה אם הרוח חזקה מדי? אז צריך להיזהר, להקטין מפרשים ולשמור על שווי משקל. יש לך ציוד מיוחד בשביל לשוט? כן, תמיד לובשים אפוד הצלה, זה מאוד חשוב לביטחון. ומה עם עוד ציוד? צריך משהו נוסף? לפעמים לוקחים חבל, סכין, בקבוק מים, וגם יש דלי ליתר ביטחון, אם נכנסים קצת מים לסירה. מה את הכי אוהבת בשייט? אני אוהבת את השקט והחופש. שומעים רק את הרוח והגלים. זה נשמע באמת רגוע. לא מסוכן לפעמים? אם מקפידים על כללי בטיחות, זה בטוח יחסית. אפשר לשוט לבד? או שתמיד צריך מישהו נוסף? זה תלוי בגודל הסירה. בסירות קטנות מספיק 1 או 2. יש הבדל בין מפרשית קטנה לגדולה? כן, מפרשית גדולה יציבה יותר.
אבל דורשת צוות. בישראל, הרבה אנשים אוהבים שייט בים התיכון. אני אוהב להיות בים, אבל אף פעם לא ניסיתי מפרשים. אתה מוזמן פעם לבוא לנסות. זו חוויה מיוחדת. תודה, נועה. אולי אתקשר אלייך בקרוב. אשמח. אם תרצה לדעת מונחים, אשמח ללמד. לדוגמה, רוח בקרב זה כשיש רוח ישירה לפנים. תודה על ההסבר. למדתי משהו חדש היום. בשמחה, עידו. השייט מחבר בין אנשים וים. אני מרגיש שזה נכון. תודה ששיתפת אותי. שלום, את עובדת כאן בשמורת הטבע? כן, אני דנה. אחראית על השמורה. נעים מאוד, דנה. אני דוד. איזה יום יפי היום. בהחלט. באת במיוחד לראות את הפלמינגו? כן, ראיתי כמה מהם על שפת האגם שם. נכון, התקופה הזאת מלאה בציפורים נודדות. הפלמינגו ורודים מאוד. זה תמיד ככה? כן, הם מקבלים את הצבע מהאוכל שלהם. מה הם אוכלים בעצם? בעיקר שרימפסים קטנים וצמחים מהמים. האם רואים כאן פלמינגו כל השנה? לא, הם מגיעים בעיקר באביב ובסתיו. מאיפה הם באים? רובם מגיעים מאפריקה ומהאגמים השכנים. יש להם אויבים טבעיים כאן? מעט מאוד. לפעמים תנים או שואלים. איך אתם מגינים עליהם? אנחנו שומרים על השקט ומגבילים כניסת אנשים. אפשר לצלם אותם מקרוב? עדיף עם משקפת, כדי לא להביל אותם. אני מבין. יש המון מבקרים בסופי שבוע? כן. במיוחד כשיש נדידה. האם הילדים לומדים על הפלמינגו כאן? כן, יש לנו פעילויות לימודיות לבתי ספר. כמה זמן נשארים הפלמינגו בשמורה? בדרך כלל הם עוצרים לכמה שבועות למנוחה. ראיתי שהם עומדים על רגל אחת. למה? זה עוזר להם לשמור על חום הגוף. מעניין מאוד. תמיד רציתי לראות פלמינגו מקרוב. שמחה שהגעת. אולי תראה גם שקנאים היום. באמת? יש כאן גם שקניים? כן, באביב ובסתיו הם עוצרים כאן לנוח. ישראל היא תחנה חשובה לנדידת ציפורים, נכון? נכון מאוד. אלפי ציפורים עוברות כאן כל שנה. ליאור, אתה יודע איפה ישנתי אתמול בלילה? לא, איפה ישנת, אנה? ישנתי במגדלור שהפכו למלון קטן. באמת? אף פעם לא הייתי במגדלור. זה היה מאוד מיוחד. החדר היה עגול, עם חלון גדול. אפשר היה לראות את הים מהחלון? כן, ראיתי גלים ואורות של סירות בלילה. זה היה ממש שקט ונעים שם.
איזה רעיון יפה! איך הגעת לשם? הזמנתי חדר באינטרנט. המגדלור נמצא ליד עכו. עכו עיר יפה. שמעתי שיש שם מגדלורים עתיקים. נכון, זה מגדלור ישן מאוד. בנו אותו במאה ה-19. מדהים. איך נראה המלון בפנים? הריהוט היה ימי, עם חבלים ומפות עתיקות. היו גם פנסים ישנים ופוסטרים של אוניות. נשמע ממש כמו מהאגדות. לא פחדת בלילה? קצת, אבל האור מהפנס הרגיע אותי. בזמן סערה, המגדלור חשוב להצלת ספינות. זה נכון. המגדלור מסמן איפה היבשה לספינות. בדיוק. שמעתי שסיפורי מלאכים התחילו שם. ומה עם האוכל שם? אכלת במלון? כן, הייתה ארוחת בוקר עם דגים טריים ולחם. וגם תה חם ליד החלון כשהשמש זרחה. איזה כיף. ממתי מבקרים יכולים לישון שם? הם פתחו את המלון רק לפני שנה. אני אשמח לנסוע לשם עם משפחתי. אתה חייב. זה חוויה שונה מכל מלון רגיל. בלילה אפשר לשמוע את הרוח ואת הים. אני אוהב את זה. זה בטח מאוד מרגיע. כן, זה היה קסום. רוצה לראות תמונות? בטח, אנה. אשמח לראות איך נראה החדר. שלום דניאל, מה יש בסל שלך? שלום יעל, מצאתי פטריות ביער. באמת? אתה אוהב לחפש פטריות? כן, מאוד. זה התחיל בטיול לפני חודש. איך זה קרה? למה התחלת להתעניין? הלכתי עם חברים ליד הקיבוץ, פתאום ראינו פטריות. חבר שלי, משה, אמר שאלה שמפיניון. שמפיניון? זה סוג טוב של פטריות, נכון? נכון מאוד. הן טעימות ובטוחות לאכילה. לא פחדת שיש פטריות רעילות? קצת פחדתי. לכן בדקנו במדריך לפטריות. יש הרבה סוגים בישראל? כן, יש מעל 400 סוגי פטריות פה. מדהים! אתה יודע לזהות פטריה אכילה? אני לומד. בדרך כלל מסתכלים על הצבע והריח. זה לא מסוכן לטעות? כן, צריך להיות מאוד זהירים. יש לך טיפים לזיהוי בטוח? תמיד לאסוף רק עם אנשים מנוסים. ולא לטעום פטריה חדשה לפני בדיקה. אני רואה שיש כאן גם פטריות אדומות. נכון. הפטריות האלה יפות, אבל לא אכילות. בארץ יש פטריות נדירות? כן, יש פטריות ששמותיהן בערבית ובעברית. אני אוהבת את הריח של הפטריות ביער. גם אני. זה מזכיר לי את הילדות בגליל. מה אתה עושה עם הפטריות בבית?
מכין חביתה עם פטריות, או מרק חם. מרק פטריות זו מנה פופולרית כאן. נכון, ובחורף זה מחמם את הגוף. הילדים שלך אוהבים פטריות? בהתחלה לא, אבל עכשיו הם מסוקרנים. תביא לי פעם מרק פטריות שלך לטעום. בשמחה, יעל. אשמח לחלוק איתך בפעם הבאה. שלום דוד, מה שלומך היום? שלום רונית. אני מרגיש טוב. ואת? גם אני בסדר. תראי מה יש לי כאן. וואו, סל ירקות טריים. מאיפה זה? זה מהגינה של השכנה שלנו, מרים. מרים? לא ידעתי שהיא מגדלת ירקות בחצר. כן, יש לה גינה מדהימה. היא מביאה לי כל שבוע. איזה ירקות היא מגדלת שם? היום היא הביאה עגבניות, גזר, קישור וקצת מלפפונים. איזה יופי. נראה הכל טרי ובריא מאוד. היא אומרת שיש לה גם תותים בעונה. הייתי רוצה לבקר בגינה שלה. זה מעניין. בטח, היא מאוד נחמדה. תמיד מזמינה שכנים. האם היא עושה גם ריבות מהפירות? כן, בשנה שעברה היא הביאה לי ריבת תות. הייתה מאוד טעימה. אולי תבקש ממנה מתכון בפעם הבאה. זאת רעיון מעולה. אעשה זאת. יש אצלנו בישראל הרבה אנשים שאוהבים לגדל ירקות. כן, זה מזכיר לי את הגינות בקיבוץ של ההורים שלי. אני זוכר שהיינו שותלים יחד עגבניות בילדות. אתה עדיין מגדל משהו בבית? יש לי כמה עציצים, עגבניות שרי ועשבי טיבול. יופי, עגבניות שרי קלות לגידול. נכון, ואני מוסיף אותן לסלטים שלי כל יום. מרים אומרת שלגדל לבד זה גם מרגיע. אני מסכים איתה. לעבוד בגינה זה טוב לנפש. רוצה לקחת קצת ירקות לסלט שלך? תודה, בשמחה. אפשר גזר וקישור? כמובן, קח מה שאתה רוצה. תמסרי תודה רבה למרים בשמי. אני אגיד לה, שיהיה לך ערב טעים ונעים, דוד. גם לאחרונית. להתראות.